עוד יומיים חג הסוכות וההכנות בעיצומן. שוק ארבעת המינים בחיפה משך היום קונים רבים, רובם גברים, שבאו לחפש את האתרוג המושלם. כתבנו רפאל קבסה הצטרף לקונים. כיפור מאחורינו וסוכות בפתח. החג שלא רבים יודעים מסמל את יציאת מצרים ומלווה בארבעת המינים. בימים שבין כיפור ועד סיום חול המועד, השוק בשכונת הדר בחיפה יהיה פתוח למקרה שתרצו להצטייד באתרוג הדס לולב הערבה. זכינו לקנות את ארבעת המינים, תודה לבורא עולם. אבל אנחנו באים פה לשוק החרדי פה, פה יש יושב מוץ למורה צדק, כל דבר שאתה בודק, אתה הולך אליו, הוא בודק אותו, אם זה קשה, הוא אומר לך קשה, אם לא, הכל בהתאם למילה שלו, המחיר זז. כתוב שהאתרוג דומה ללב. אנחנו עכשיו אחרי כיפור, כולנו קיבלנו סליחה, הקדוש ברוך הוא מחילה. אנחנו עכשיו מחדשים את עצמנו. לכל מין מחיר שונה, והאתרוג שנחשב גולת הכותרת שונה אצל ספרדים או אשכנזים. הוא יכול להגיע במקומות כמו ירושלים או בני ברק עם מחיר של יותר מ-1,000 שקלים. עשינו לכם סדר בדברים, והנה כמה אופציות לרכישת לולב או הדס, ואפילו אתרוג תימני. אתרוג תימני זה אתרוג שנמצא זן תימני שהוא אתרוג בלתי מורכב. וזה אתרוגים שבדרך כלל הספרדים לוקחים. אנחנו יכולים לתת ב-100 שקל צט מהודר, יפה, וזה מספיק לצרכים, ולדעתי אנחנו לא צריך יותר מזה. במצב הכלכלי של היום זה מספיק. אם אין בכלל נקודות שחורות וכל אתרוג עצמו חלק, אתה יכול לראות אפילו ב-300-400 שקל, אם לא יותר. גם חלק מהתלמידים שנמצאים בחופשה מנצלים את הזמן כדי להרוויח קצת כסף. אבא שלי נותן לי סחורה, מה אני מוכר? כמה כסף בערך אתה יוצא לך לעשות ביום? 2,000 שקל. מקור המצווה מובא בספר ויקרא, והוא תקף ליום הראשון של החג בלבד. אחרי חורבן הבית החליטו חכמים שזה יימשך שבוע שלם, ולכל סוג יש חוקים משלו. הדסים צריכים להיות משולשים, שיצאו שלושתם, כל כן וכן של מורכב משלוש, שיצא מאותו גובה בדיוק. או פתוח, גם בחול המועד, אם אדם הפתאום נפל לו באתרוג, או שנפסל לו על עולב איזה ילד יקם אותו, אז תמיד פה פתוח. בחול המועד, שעתיים, שלוש, ביום בבוקר, אז אתה מחליף אם אתה צריך. קושרים גם את הלולב, גם את הדסים, גם את הרבות, ומצרפים מצד שני את האתרוג, לסמל את האחדות של עם ישראל. נשאר בדיני סוכות בניסיון למנוע קריטה אסורה.